אדוני היושב-ראש, כבוד השר, כנסת נכבדה, יוזם ההצעה החשובה הזו, חבר הכנסת משריקי ושאר המצטרפים, נושא חשוב מאוד. אני מת בכל יום מחדש. כבר קיבלתי גזר דין מוות לכל החיים בלי אפשרות לחנינה. עד שזה קרה לי, שפטתי את כל אותם ההורים ששכחו את הילדים שלהם ברכב. עכשיו אני מבין שזו לא קלישאה, ושזה באמת יכול לקרות לכל אחד. אני מת כל יום מחדש, אומר איש. לפני מספר שנים הוא שכח את בנו במכונית, וכעבור מספר שעות גילה שקרה הנורא מכל. כששמע על מותה הטרגי של התינוקת באר הורוביץ, שהוא שרה בשוגג על ידי סבתה ברכב, הכאב החד שוב פילח את גופו. זה מספיק נורא שהילד שלך נפטר. אני לא מאחל לאף אחד דבר כזה, אבל כשאתה יודע שזה קרה באשמתך, זה הרבה יותר נורא, מסביר איש. הכאב הופך בלתי נסבל. בחודשים הראשונים לא הצלחתי לעצום עין. הרגשתי שחלק מהגוף שלי נגדע. כל הזמן הרצתי לעצמי מחשבות בראש, אילו הייתי עושה ככה, או לא הייתי פועל אחרת. רציתי למות. אנשים מסתכלים עליי במין מבט מוזר, וידעתי בדיוק מה הם חושבים. אבל לא עשיתי שום דבר בכוונה. כשהוא שומע את אלו שקוראים להעמיד לדין את ההורים האחראים ולכלוא אותם, ביתנו מתהפכת. אני קיבלתי כבר גזר דין מוות לכל החיים. לי כבר לא תהיה חנינה. החיים שלי השתנו מקצה אל הקצה. סיפורים של ההורים, אדוני היושב ראש, הם קורא לב, והנתונים מדאיגים עוד יותר. מתחילת 2023 כבר חזרו על כך על הנתונים. מעל 900 ילדים ננעלו ברכבים וחולצו, בין היתר גם על ידי ארגון ידידים. 20 ילדים נשכחו. אנו בעיצומה של עונת הקיץ הישראלי והחום, הלוהט, אשר יכול להיות קטלני עבור תינוקות או ילדים שנשכחים ברכב. פתרון הוא לא האשמת ההורים, הם כבר נענשו, אדוני היושב ראש. באיטליה יש להם חוק שחובה להתקין ברכב מנגנון של מנגנון שנקרא שכחת את הילד. יכול להיות שמחובתנו כאן, ואולי זה מה שיצא פה מהדיון החשוב הזה, שלחוקק בחוק שיהיה חובה להתקין את ההתקן הזה, ומי שלא, תקנה עוד יותר קל. וחס וחלילה, כשיש אסון כזה, מי שלא יהיה לו את ההתקן הזה, כמו שאתה הולך לבצע טסט ברכב, יש לך דברים מסוימים שאתה צריך לעשות ולהתקין ברכב שלך כדי למנוע אסונות. אז אני יוצא גם מכאן בבקשה לנו, כולנו, ההורים, לעשות איזה סימן, איזה שיחה עם בן או בת הזוג, רגע לפני שהוא יוצא מהעבודה, אנחנו כולנו בלחץ ושוכחים, וכמו שסיפרת, חבר הכנסת ביטון, זה יכול לקרות לכולם. זה לא איזה אירוע של איזה אוכלוסייה מסוימת, כזו או אחרת, ולכן לסגל איזה סימן עד שבאמת ייכנס התקנה או החוק, איזה פלאפון בספסל האחורי, להשאיר את התיק, תזכורת לדבר עם בן או בת הזוג, רגע לפני שיוצאים מהאוטו, זה באמת יכול לקרות לכל אחד ואחת. אני מאחל לנו, לכל עם ישראל, שיהיה קיץ נעים ובריא. תודה רבה. תודה רבה.